מסכת פסחים דף מ"ג, אנחנו מתחילים עם בסייעתא דשמיא בדף מ"ג עמוד א', 9 שורות מלמעלה, הציטוט של המשנה זה הכלל כלשהו ממין דגן. השורה נלמד לעינו נשמת, אברהם בן זריף ואברהם ניסים בן אסתר, מודחי חיים בן בהיה, שלמה בן רבקה, מיכאל בן שרה ואברהם, שלום בן רחל ושרה בת פרידה, רוח השם תניחם בגן עדן. להבדיל בין המתים ובין החיים, רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, לאבי מורי לאמי מורתי, שלמה בן אסתר מלכה בת לאה, לחמי וחמותי משה ניסים בן רחל החל בת סעדה, ואני אבקש מכולם אפשר להתפלל לרפואת מלכה בת לאה, בכוונה. החל בת לאה, סמדר בת רחל, אהרון חננה בן לאה, חיים אדמון בן רחל, טוביה בן רחל, יעקב בן רחל, שמעון בן רחל, יהודה בן מיכה חנה דבורה, ומשה בן מיכאל חנה דבורה, איילה בת סעדה, ג'יזה בת סעדה, רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. זיווג הגון! לעקיבא דוב בן רבקה, חגי בן מלכה, דניאל בן ממי, יעקב בן צייניש, משה בן מיכאל, יהודה בן מיכה חנה דבורה, דוד בן מיכאל שבעזרת השם מחר מתחתן ונפסיק להתפלל עליו, אברהם בן מטר, רחמים בן אורס, סום בן צייניש, עודד בן פנטנש, תשבי יהודה בן תמר שמחה, שמעון בן מרב רבקה, ליאור בן ברכה, ציון בן הצדה, משה בן ממי, צבי נתן בן חנה איתה, ודוד בן קסאי, יקיר בן ממי, לאה בת ברכה, ודרור בן ענת. איך קוראים לך? אלעזר אליהו בן? בן אהובה ליבה. אלעזר אליהו בן אהובה ליבה. זיווג הגון בעזרת השם, בסייעתא דשמיא. טוב, אנחנו מתחילים דף מ"ג עמוד א', בציטוט של המשנה אנחנו אמרנו זה הכלל כלשהו ממין דגן. המשנה מובאת בדף מ"ב עמוד א', שכלשהו ממין דגן, הרי זה עובר בפסח. הרי אילו, ואילו הכוונה מה שלמדנו במשנה, שכותח הבבלי, שחר המדי, חומץ האדומי, זוטים המצרי, זומן של צבעים, המילן של טבחים וכולן של סופרים, אילו בעזרה הכוונה בלב, וכל מקום שהוא לב יש כאן מלכות, ולא בקרת. אומרת הגמרא, תניא, אמר רבי יהושע, וכי מאחר ששנינו כל שהוא מין דגן, הרי זה עובר בפסח. למה מנו חכמים את כל אלה? הרי אנחנו אמרנו, כל שהוא מין דגן, הרי זה עובר עליו בפסח. בסדר, אז למה צריכים למנות חכמים את כל, את כל מה שאנחנו הבאנו שם? תסתכל, אם יש מין דגן, מה טוב, אם לא, לא. אומרת הגמרא, כדי שיהיה רגיל בהן ובשמותיהן. למה? בן אדם צריך להיות סוג של חימאי בפסח. למה? להיות רגיל בהם ושמותיהם. כי ידע הוא בר מערב, היה אחד מארץ ישראל, איקלה לבבל, הגיע לעיראק, לבבל. הווה ביסרה בעדי, נתנו לו בשר. אמרנו, קריבי לו מתקילתא, מתקילתא מתחילתא, מסביר הזרה שזה משהו ללפט בזה את הפת. איזה קצת, תביא לי חומוס או איזה תבלין, משהו. אומרת, מה שם את זה כאמרו, קריבו לו כותח. הוא שמע שאמרו, חבר'ה, תעבירו לו כותח. כי אם אתה שמע כותח פירש, למה? מכיוון שלגבי כותח, יש שם נשיאו ודחלבה. יש שם נשיאו והכוונה, מי החלב שנשארים אחרי המים, אחרי החלב, אז זה נשיאו ודחלבה. ומכיוון שככה, אז יש שם פירש, מכיוון שהוא היה בקיא, והוא יודע שיש שם חלב. ראינו במשנה שלנו הרי אילו בהזרה. זאת אומרת, מה שהבנו במשנה זה בהזרה. והגמרא שישר שואלת, מן תנא דחמץ דגן גמור, על ידי תערובת נוקשה בעיני, סליחה, מה איתה דחמץ דגן גמור על ידי תערובת? ונוקשה בעיני בלב. מי זה התנא שסובר שחמץ דגן גמור כשהוא על ידי תערובת, או חמץ נוקשה, אז זה, אז שזה בלב ולא בקרת. מסביר הזה רשי הקודש, המשנה שלנו הרי מחלקת, מחולקת לשתיים. יש לנו ארבע דברים, שהדברים הראשונים שהם כותח הבבלי, שחר המדי, חומץ אדומי וזיתום המצרי, שזה תערובת חמץ. אחר כך, בהמשך מובא, רבי אלעזר אומר, אף תכשיטי נשים, שזה הסולת שנשים שמים את זה על היד שהם כדי להשאיר את השיער, שזה חמץ נוקשה. כך שיטת רש"י. אז במשנה שלנו יש לנו שתי דברים. דבר ראשון, כותח, ואותו דבר גם כן לגבי זומן של צבעים. כל אלה זה תערובת חמץ, ולא חמץ נוקשה. מה שאין כן בסעיף של המשנה ליבי דרב לזר, מדובר שם לגבי חמץ נוקשה. חמץ נוקשה, הכוונה, זה לא ראוי לאכילה כל כך, אבל זה לא ראוי לאכילה כל כך, אבל אומר הראש, זה ודאי חייב להיות קצת ראוי לאכילה, כי אם זה לא יהיה ראוי קצת לאכילה, אז אם כן, אין לזה דין חמץ. עד כאן שיטת רש"י, אבל שיטת רבנו חננאל, אז הוא אומר, מה זה נוקשה? זה שלושת הדברים האחרונים, המילן של טבחים, זומן של צבעים וקולן של סופרים. אבל בכל אופן, שמה זה בעצם גם כן חייבת נוקשה, וזה גם כן סוג של תערובת חמץ. אומרת הגמרא, אז נחזור על זה עוד הפעם. מן תנא דחמץ גמור על ידי תערובת ונוקשה בעיני בלב. מי זה התנא שסובר שחמץ גמור על ידי תערובת וחמץ נוקשה לבד, אז זה בלב ולא בקרת כמו כל חמץ אחר. אומרת הגמרא, רב יהודה אמר רב מאירי. אומרת רב יהודה בשם רב, שזה הולך עליבא דרב מאיר. והגמרא מסבירה, נתניה, הברייתא אומרת, שיעור יסרף ונותנה לכלבו והאוכלו בארבעים. שיעור, עכשיו זה לא שיעור שנאמר כי כל אוכל שיעור. יש לנו ככה, יש לנו דבר כזה, בוא נזכיר את זה. יש לנו חמץ
שזה חמץ דבר שראוי לאכילה, אבל זה לא מחמיץ אחרים. יש שיעור שזה מחמיץ אחרים, והוא עצמו לא ראוי לאכילה. ויש שיעור, שיעור זה מה שמדובר כאן, דבר שעדיין לא הגיע לדרגת חמץ. רש"י קורא לזה, זאת אומרת, הוא החמיץ קצת ולא גמר, והוא לא יכול להחמיץ עיסות אחרות. הוא עדיין לא החמיץ מצד עצמו. אז עכשיו, הברייתא אומרת, שיעור יישרף. אם זה שיעור, זה יישרף. ומיד ונותו לכלבו, ואתה מותר לך לתת זה לכלב, והאוכלו ב-40. מי שאוכל את זה, מקבל 40 ולא קראת. שואלת הגמרא, גוף הקשיא. אמרת שיעור יישרף על מסור בענה. אתה אומר שיעור יישרף, למה יישרף? כי זה אסור בענה, תשרוף את זה. והדר תני ונותנו לפני כלבו, על מה מותר בענה. אחר כך אתה אומר שנותן את זה לפני כלבו, משמע מכאן שמותר בענה. שתי התנפור על השקר, סתירה בין הרי של הסיפה. אומרת הגמרא, אחי כאמר, שיעור יישרף. ועכשיו נסביר את המשנה בדף ממחת, שהמשנה שם מביאה מחלוקת בין רבי מאיר לבין רבי יהודה, ולפי זה נוכל לראות את ההמשך. עלי בדי, מה זה נקרא סיעור? סיעור זה הכוונה, סיעור זה הכוונה שעדיין לא הגיע לכלל חמץ. עכשיו, בסיעור אנחנו אומרים, כמו שאנחנו נראה, את העונש הזה לכמן. עכשיו, עלי בדי רבי מאיר, אם הכסיפו פניו, הכסיפו פניו הכנרה, זה נהיה קצת יותר צבע אפורי כזה, אז זה בגדר סיעור, ואז אין על זה, זה לא חייב על זה קראת. אבל אם הכסיפו פניו, אז זה סיעור. עלי בדי רבי יהודה, אם הכסיפו פניו, זה לא סיעור, זה מצה גמורה, זה לא חמץ בכלל, שום דבר, אין לזה שום בעיה. מה זה נקרא הסיעור עלי בדי שיטת רבי יהודה? שנהיו לו סדקים כקרני חגבים. ואז אם נהיו לו סדקים כקרני חגבים, זה כבר נקרא סיעור, ושזה מה שעשו. מה שאין כן, עלי בדי רבי יהודה, מתי זה נהיה חמץ גמור? עכשיו, מה שרבי יהודה אומר כקרני חגבים, עלי בדי שיטת רבי מאיר, זה חמץ גמור. ועלי בדי רבי יהודה אומר זה חמץ גמור, שהתערבו סדקיו זה בזה. זה מחלוקת אחד בין רבי יהודה לרבי מאיר. עוד מחלוקת שנפקא מילא לסוף של הסוגיה, שעלי בדי שיטת רבי מאיר, הסיעור שלו, דהיינו הכסיפו פניו, אז חייב הזה מלכות. מה שאין כן, עלי בדי רבי יהודה, הסיעור שלו, דהיינו כקרני החגבים, לא חייב הזה מלכות. וזה הגמרא בדף ממחת עמוד ב'. ועכשיו בוא נחזור לענייננו. אומרת הגמרא, אז מי זה התנא בעצם שסובר? שבעצם חמץ דגן גמור על ידי תערובת וחמץ נוקשה זה בלב ולא בקרת. אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה, אמר רבי מאירי, דתניא הברייתא אומרת, שיעור יישרף ונותן לכלבו ואוכלו ב-40. אומרת הגמרא, מיד הגוף הקשיא, אמרת שיעור יישרף על מה אסור בענה, ויד רתני ונותן לפני הכלבו על מה מותר בענה, כבר הסברנו את זה. אומרת הגמרא, אחי כאמר, שיעור יישרף דרב מאיר לרב מאיר דרב יהודה לרב יהודה. הכוונה היא כזאת, כשאני אומר שיעור יישרף, הכוונה שיעור של רב מאיר עלי בדי שיטת רב מאיר, דיינו יחשיף הפניו, צריך לשרוף אותו. עלי בדי רבי יהודה, הקרני חגבים, צריך לשרוף אותו. כל אחד בסיור שלו חייב להישרף. ונותנו לפני כלבו, כשאני אומר נותנו לפני כלבו, דרב מאיר לרבי יהודה. הכוונה, הסיור של רב מאיר שיחסו פה פניו, עלי בדי רבי יהודה זה לא סיור. זה בסדר גמור. מדאורייתא מותר אפילו לאכול את זה. אומר רבי יהודה, נכון אתה לא יכול לאכול את זה, אבל זה לא חמץ בכלל, אבל תן את זה לפני כלבו. אומר את זה התוספות, מכיוון ש... זה מדרבנן אסור, אבל אין לכם מדאורייתא, זה מצא מעליית תה. אומרת הגמרא, אז עכשיו, ונותנו לפני כלבו דרב מאיר לרבי יהודה. הכוונה היא כזאת, הסיעור של רב מאיר שהחשיפו פניו, עלי בדי שיטת רבי יהודה, זה נותנו לפני כלבו. והאוכלו ב-40, ומי שאוכל את זה, ב-40, סליחה, מה זה, את מי שאוכל מה? את החשיפו פניו ב-40, אתה לרב מאיר. זה הולך עלי בדי שיטת רב מאיר, שרב מאיר סובר שסיעור מקבל מלכות. כן יוצא לנו מכאן ככה, שרבי מאיר סובר, שסיעור זה בעצם זה חמץ נוקשה, כי זה לא רואה לאכילה, זה כבר החמיץ אבל לא מספיק. אז מכיוון זה חמץ נוקשה, בכל אופן לוקע את ה-40 ולא חייב קראת. אם כן, אתה לרבי מאיר יוצא שמשנתנו כמו רבי מאיר, שחמץ נוקשה לוקע את ה-40, אומרת הגמרא, ואז שם הנה לרבי מאיר נוקשה בעיני בלב, ראינו כאן נוקשה בעיני בלב, מה יהיה הדין לגבי חמץ דגן שיתערבב באחרים לגבי תערובת חמץ, וכל שכן חמץ דגן גמור על ידי תערובת, וכל שכן לגבי חמץ דגן גמור שהוא על ידי תערובת. זאת אומרת, יוצא לנו שעלי בדי רב יהודה, רב יהודה, רב יהודה אמר רב, הוא סובר שחמץ דגן גמור על ידי תערובת הוא יותר חמור מחמץ נוקשה. ומכיוון שככה, אם אני אומר לך שבחמץ נוקשה זה בלב, אז כל שכן גם חמץ דקן ידעת את הערובת, זה גם כן יהיה בלב, ואם כן, המשנתנו כמו רבי מאיר. לכאורה, למה אתה לא יכול להגיד גם עלי בדי רבי יהודה? כי עלי בדי רבי יהודה, הסיעור של רבי יהודה, דהיינו כגרני חגבים, לא חייב מלכות בכלל.
לפי שיטת רבי יהודה. ומכיוון שככה, אתה לא יכול להגיד שמשנתנו, כי משנתנו אומרת שחייב כן מלכות. לכן משנתנו הולכת אליבא דרב מאיר. יוצא לנו סיכום אליבא דרב יהודה אמר רב. רבי יהודה אמר רב, שהמשנה שלנו הולכת אליבא דרב מאיר, שרב מאיר דיבר אך ורק לגבי חמץ נוקשה, שבזה אנחנו אומרים שאלוקי את ה-40, וכל שכן תערובת חמץ, תערובת חמץ, יותר חמור מזה. ממשיכה על הגמרא ואומרת, רב נחמן אמר, רב לזרי, רב נחמן חולק על רב יהודה וסובר שהולך אליבא דרב לזר. נתניה הברייתא אומרת, על חמץ דגן גמור אנוש כרת, על עירובו בלאו דברי רב לזר. אליבא דרב לזר, אם בן אדם אכל חמץ דגן גמור, אז הוא אנוש כרת, אבל אם תערובת חמץ בלאו. כבר רב לזר לא מדבר לגבי חמץ נוקשה שרב מאיר דיבר מקודם, אלא הוא מדבר לגבי חמץ תערובת חמץ. אומרת הגמרא, וחמים אומרים חמץ דגן גמור אנוש כרת, על עירובו בלא כלום. אליבא דרבנן, תערובת חמץ לא חייב איזה שום דבר מדאורייתא בכל אופן. אומרת הגמרא, אם כן, ושמין אלה לרב לזר דמה חמץ דגן גמור על ידי תערובת, על ידי תערובת בלאו, אליבא דרב לזר, הוא סובר שחמץ דגן גמור על ידי תערובת, הוא חייב לאו, ואם כן, זה לאו ולא כרת. זאת אומרת, לגבי תערובת חמץ שבמשנה שלנו, זה הולך אליבא דרב לזר, וכל שכן נוקשה, בעיני, וכל שכן חמץ נוקשה בפני עצמו. זאת אומרת, רב נחמן, שאומר שמשנתנו הולכת אליבא דרב לזר, הוא סובר שחמץ נוקשה יותר חמור מתערובת חמץ של דגן גמור. אז אם כן יוצא לנו מכאן, אליבא דשיטת רב נחמן, שהוא אומר שמשנתנו הולכת אליבא דרב לזר, שרב לזר דיבר דווקא לגבי תערובת חמץ שזה בלאו, ולכמה הגמרא תסביר לנו מה הסברה של רב לזר, ואז אם כן, ואם על ידי תערובת זה בלאו, כל שכן חמץ נוקשה בעיני, אז הוא חולק על רב יהודה אמר רב, שרב יהודה אמר רב טוען שתערובת חמץ יותר חמור מחמץ נוקשה, הוא סובר שחמץ נוקשה יותר חמור מתערובת חמץ. שואלת הגמרא, ורב נחמן מה הייתה אם לא אמר כרב יהודה? למה רב נחמן לא אמר כרב יהודה להגיד שמשנתנו הולכת אליבא דרב מאיר? אומרת הגמרא, אמר לך, דין מעט כאן לא כאמר רב מאיר אתם אין לנו קשה בעיני, אבל חמץ דגן גמור על ידי תערובת לא? או מי אמר לך, אולי כל מה שרב מאיר אמר שזה בלאו, זה דווקא לגבי נוקשה בעיני, אבל לגבי חמץ דגן גמור על ידי תערובת, מי אמר, סליחה, אלא נוקשה בעיני, סליחה, עד כאן לא כאמר רב מאיר אתם אין לנו קשה בעיני, זאת אומרת, כל מה שרבי מאיר אמר, שזה דווקא לגבי נוקשה בעיני, נכון? כי הוא דיבר שם לגבי סיור, אבל חמץ דגן גמור על ידי תערובת לא, אבל לגבי חמץ דגן גמור על ידי תערובת לא. למה? כי רב נחמן סובר שחמץ נוקשה, זאת אומרת, חמץ נוקשה הוא יותר חמור מחמץ דגן גמור, ולכן מה שרב מאיר בדיבר, דבר עליו חמץ נוקשה, אולי דגן גמור על ידי תערובת, לא חייב שום דבר. ורב יהודה מה הטעם אלא אמר כרב נחמן? מה הטעם שרב יהודה לא אמר כרב נחמן? אמר לך, עד כאן לא כאמר רב לזר הטעם אלא חמץ דגן גמור על ידי תערובת. כי כל מה שאמר רב לזר דווקא לגבי חמץ דגן גמור על ידי תערובת, אבל נוקשה בעיני, לא. כי אליבא דשיטת רב יהודה, חמץ נוקשה הוא פחות חמור מחמץ דגן על ידי תערובת. אומרת הגמרא תנא כפתי דרב יהודה. יש לנו כאן ברייתא של אליבא דרב יהודה שאמר חמץ גמור בתערובת הרבה יותר חמור. והברייתא מסבירה. כתוב כל מחמץ את התוכלו, לרבות כותח הבבלי ושחר המדי וחומץ האדומים וזיתום המצרי. הכוונה, נאמר כל מחמץ את לא תוכלו, בא לרבות כותח הבבלי, שחר המדי, חומץ האדומי וזיתום המצרי. יכול לי אנוש כרת, מי אמר לך אולי, אם כל מחמץ את לא תוכלו, אולי על המחמץ הזה יש אנוש כרת, אמור לומר כי כל אוכל חמץ ונחרטה. יש פסוק אחר שאומר, והפסוק הזה מובא בשמות פרק י"ב פסוק ט"ו, נאמר כי כל אוכל חמץ ונחרטה, על חמץ דגן גמור אנוש כרת, על עירובו בלאו. זאת אומרת, דווקא על חמץ גמור, אז אנוש כרת, על עירובו בלאו. אומרת הגמרא, מה שמעת לדעה אמר על עירובו בלאו? רב לזר. מי אמר שעירובו בלאו? זה אליבא דרב לזר, מי שירווה רב נחמן. אומרת הגמרא, רב לזרי, ואילו נוקשה בעיני לא כמה, והנוקשה בעיני לא כמה. שמע מינה נוקשה לרב לזר, להתלה. הכוונה, משמע מכאן, שאליבא דרב לזר נוקשה פחות מתערובת, ומכיוון שחמץ גמור בתערובת הרבה יותר חמור, לכן דווקא זה הוא חייב, אבל נוקשה הוא לא חייב, אליבא דשיטת רב לזר, אם כן ראה לשיטתי, שחמץ גמור בתערובת הרבה יותר חמור. אומרת הגמרא, ורב לזר, עירובו בלאו מנעלה. אוקיי, אליבא דרב לזר, רב לזר אמר שתערובת זה בלאו. מאיפה אתה יודע שתערובת חמץ זה בלאו? אומר, דכתיב כל מחמצת לא תאכלו. נאמר, הפסוק אומר כל מחמצת לא תאכלו, בכל מושבותיכם תאכלו מצות. אז אם כן, ושמה, הוא אומר לא תאכלו, והוא לא הביא שם כרת. שואלת הגמרא, יחי כרת נמי לחייב, דאקטיב כי כל אוכל מחמצת ונחרטה. הכוונה היא כזאת, נכון שנאמר כי כל אוכל חמץ ונחרטה הנפש הוא מישראל, אבל נאמר עוד פסוק שנאמר כל מחמצת, כל אוכל מחמצת ונחרטה. אז אם כן אתה רואה שגם על גבי מחמצת נחרטה, אז זאת אומרת,
כל מחמצת לא תאכלו, זה לאו בעצם, וכל האוכל מחמצת ונחרטה, זה עניין של קראת. אומרת גם ההוא, לגבי כל אוכל מחמצת ונחרטה, ההוא מבעי אלה נחרטה, אני צריך את זה למשהו אחר. אין לי אלה שנחמץ מאלה, ונחמץ מחמת דבר אחר מניין. מסביר הזה, מסביר הזה התוספות בדף כף חטא מודבט, הוא אומר ככה, מה זה נקרא, דבר שנקרא נתחמץ מאליו? נתחמץ מאליו הכוונה, לקחת השיעור, הכנסת את זה בבצק, זה היה הכוונה נתחמץ מאליו. מה זה נתחמץ מחמת דבר אחר? אומר התוספות, מחמת שמרי יין. דבר שאתה לא רגיל להחמיץ את זה, זה מחמת דבר אחר. אומרת הגמרא, כתוב מחמצת. אין לי אלא שנתחמץ מאליו, הכוונה שיתחמץ בצורה ראויה. מחמת דבר אחר מניין, תמוד לומר כל, כי כל אוכל מחמצת ונחרטה. אז אם כן אתה רואה לי מכאן, נאמר כי כל אוכל מחמצת ונחרטה, אז יוצא לנו מכאן ככה, שאתה לומד את זה לנתחצה באליה שחייב קראת, אז מלא, אז אתה לא לומד שמחמצת, הכוונה לגבי תערובת של חמץ, אתה לא יכול ללמוד שחייב קראת, שאת, יחי דלב נמי להכי ודעתה. אם כן, מי אמר לך שזה מחמצת לגבי תערובת מדובר על תערובת חמץ שנאמר כל מחמצת לא תאכלו? אולי נגיד כל מחמצת לא תאכלו, זה הלאו שאסור על ידי שיחמיץ, על ידי דבר אחר. אז אם כן, למה, אז אם כן, כי כל דבר צריך קודם כל עזרה ואחר כך אנוש קראת. אז אם כן, כל מחמצת לא תאכלו, זה עזרה לגבי דבר שמחמצת דבר אחר. וכי כל אכל מחמצת, זה יהיה שחיוב קראת. מי אמר לך שמאיפה אתה יודע לי שתערובת חמץ יהיה בלאו? אלא אתה מדרב לזר מכל. אלא הטעם של רב לזר נאמר כל מחמצת לא תאכלו, באמת שאני אומר מחמצת לא תאכלו, זה הזרה על ידי חימוץ על ידי דבר אחר. אבל כשאני אומר כל מחמצת לא תאכלו, הכל בא להגיד לי שדווקא בא להגיד לי תערובת חמץ, וגם בא להגיד חשוב בלה. אומרת הגמרא, תמנם יכתיב כל, אם כן, הרי כל האוכל מחמצת ונחרטה, גם שם כתוב כל. אומרת הגמרא, מי בא אלה לרבות את הנשים? כל אוכל מחמצת ונחרטה, זה בא לרבות לנו את הנשים, שנשים גם כן יהיו חייבת קראת אם אוכלו חמץ. שואלת הגמרא, נשים מדי רבי יהודה אמר רב נפקא. דאמר רבי יהודה אמר רב, וכן תנא דבי רבי ישמעאל אמר קרא, איש או אישה, כי יעשו מכל חוטאות האדם, ישווה כתוב אישה לאיש לכל אנשים של התורה. מה אתה רוצה להגיד לי? להגיד לי שנשים יהיו חייבים בלא תעשה? הרי יש לנו סתם פסוק כללי שנאמר איש או אישה כי יעשה מכל חטאת האדם. שווה כתוב אישה לאיש מכל אנשים של התורה, בתורה, כדי לומר לנו שבין איש, בין אישה, הם חייבים בלאו, ואפילו מצוות לא תעשה שהזמן גרמה, אנשים יהיו חייבות. אז למה אתה צריך את הפסוק שנאמר כל, כדי לרבות לנו שנשים יהיו חייבות כרת? הרי לכל איסורים שבתורה, שווה כתוב אישה לאיש, אומרת הגמרא, לא, סל כדעת החמינה. ועכשיו, זה המימרה הבאה, זה מימרה יסודית מאוד להלכה. אומרת הגמרא סל כדעת החמינה, אם חושבים כתוב ככה, הואיל וכתוב לא תאכל עליו חמץ, שבעת ימים תאכל עליו מצות. נאמר לא תאכל חמץ, שבעת ימים תאכל עליו מצות. אז הקשנו את אי אכילת חמץ לאכילת מצה. כל שישנו בקום אוכל מצה, ותלמד מזה ככה, כל מי שמחויב באכילת מצה, ישנו בבעל תאכל חמץ, אז הוא מחויב באכילת חמץ. אז הוא מחויב, הוא נאסר באכילת חמץ. והני נשה ואותם נשים, הואיל ולתנאי הוא בקום אוכל מצה, הרי נשים פטורות מאכילת מצה, למה? דאבל למצוות עשה של זמן גרמה, מכיוון שזה מצוות עשה של זמן גרמה, אז הן אמורות להיות פטורות. אימא בבל תאכל חמץ נמי ליטנו, זאת אומרת, אז הייתי אומר, שנכון שישבה כתוב אישה לאיש לכל הסורים שבתורה, אבל הייתי חושב להגיד לנו שבבל תאכל חמץ, הן יהיו מותרות, זאת אומרת, הן לא יעברו על האיסור, כי הן גם לא חייבות בלא תאכל מצה, כי לכן הקישה התורה חמץ למסע. כמה שמלה, לכן אתה צריך, כי כל אוכל מחמצת, להגיד לנו, את הכל אוכל מחמצת, לומר לנו שנשים יהיו חייבות בחמץ. אומרת הגמרא, אז עכשיו שאתה רואה לי שאנחנו אומרים שכל אוכל חמץ, אתה לא יכול להקיש חמץ למצה, כדי להתיר את זה לנשים, אז אם כן, ואשתדית רבו לו בבל תאכל חמץ, אז אחרי שאתה כבר ריבית לנשים בבל תאכל חמץ, אז יתרה בינה מלאכילת מצה. אומרת הגמרא, אז אם כן, תלמד עכשיו את ההקש הזה, חמץ למצה, בדיוק ההפך. שהרי נשים אמורות להיות פטורות מאכילת מצה, למה? כי זה מצווה של זמן גרמה. אבל הן אסורות באכילת חמץ, כי נאמר כי כל, כדי למה אותן, לא להקיש את החמץ למצה. אז עכשיו תקיש את המצה לחמץ, אומרת הגמרא, כמו מי כרב לזר, דאמר רב לזר, נשים חייבות באכילת מצה, דבר תורה, מדאורייתא הן חייבות, אף על פי שזה מצוות עשה, שהזמן גרמה. שנאמר, לא תאכל עליו חמץ, כל שישנו בבל תאכל חמץ, ישנו באכילת מצה, ואני נשא, ונמי, הועיל וישנם בבל תאכל חמץ, ישנם בקום אכול
מצא. הכוונה היא כזאת. אז אם כן, יוצא לנו מכאן ככה, אחרי שכבר אנחנו ראינו שנשים חייבות בלתוך החמץ, אנחנו מקישים את אכילת מצה לבל תאכל חמץ, ואף על פי שמצוות הזה של מן גרמה, מכל מקום הקשנו את זה כדי להגיד שנשים חייבות באכילת חמץ. ועכשיו אנחנו יודעים שאכילת חמץ זה אחד מהמצוות שנשים חייבות, אף על פי שמצוות הזה של מן גרמה, וזה מובא זה להלכה גם כן, וכך מובא במסכת קידוש דף למד. אומרת הגמרא, אומר חזי דהי כל לריבוי נשים ומפקת עירובו, אין מה לרבוי עירובו. אומרת הגמרא, למה אתה אומר לי עלי בתשתת רב לזר? שאנחנו אומרים שכל בא לרבות, סליחה, הכל בא לרבות נשים, ואתה מפקיע, ואתה מוציא את עירובו להגיד לנו שעירובו, שהוא לא יהיה חייב עליו, אין מה לרבוי עירובו, אולי לרבות את העירובו שאתה חייב עליו. אומרת הגמרא, מסתבר קאי באוכלים מרבה אוכלים, קאי באוכלים מרבה נאכלים. אומרת, נכון, כתוב ככל אוכל, נכון? מחמצת, נכון? אז ככה. אתה מדבר על האוכל, אז תרבה אוכלים, הכוונה תרבה נשים, ואל תרבה את הדבר הנאכל, שזה החמץ מצד עצמו. שואלת הגמרא, מה תקיף לרב נתן אבוה דרבונה? וכל אחד הכר באוכלים לא מרבה נאכלים, כל מקום שהוא מדבר על אוכלים, הוא לא מרבה נאכלים, ואתה נברא ברית אומרת, כי כל אוכל חלב מן הבמה שהקריב, אז אסור לאכול חלב מבמה שמקריבים אותה על גבי המזבח. אומרת הגמרא, אין לי אלא חלב תמימים שראוי להיקרב. חלב בעלי מומים מיני, דווקא לגבי חלב תמימים רואים לקרב, אסור לאכול את זה. חלב בעלי מומים יאמר שמותר, שאסור לאכול את זה, תמוד לומר מן הבהמה. חלב חולים מיני, תמוד לומר ככל. והאח הדקאי באוכלים, הרי מה מדבר כאן? מדבר כאן אנשים שאוכלים, וכמרה בין היכלים. אם כן, למה אתה מרבה נאכלים? הרי אתה אמרתי שכל מקום שאתה מדבר על אוכלים, אל תרבה נאכלים. אומרת הגמרא, למה? אתה מדלק האוכלים מרבה נאכלים. הרי שמה, אתה לא יכול לדבר על אוכלים, למה? כי אתה רוצה מה? לרבות נשים? אתה לא יכול לרבות נשים, כי במלא נשים אנחנו מרבים אותם מרבי יהודה מרב שאמר איש או אישה, כי יעשו מכל חוטות האדם, שישווה כתוב אישה לאיש מכל עשרות שבתורה. אומרת הגמרא, אבל הכה, דאיקה אוכלים, לא שביק לא אוכלים, הרבה נאכלים. זאת אומרת, שאתה יכול לרבות אוכלים, שאתה מדבר על אוכלים, ואתה יכול לרבות אוכלים, אז תרבה אוכלים. אם אין לך מה לרבות אוכלים, אז תרבה נאכלים. אומרת הגמרא, ורבנן, דלית לו עירוב, כל לא דרשי. עלי בדי רבנן, שהם סוברים שבעירוב, זאת אומרת שאם תערובת חמץ שלא חייב עליו כלום, אז הם לא דורשים את המילה כל. שואלת הגמרא, אין לנשים מנהלו. אז אם כן, עלי בדי רבנן, הרי אנחנו למדנו כל אוכל מחמצת שלמדנו לרבות נשים, אם הם לא דורשים כל, אז הם לא דורשים כל שבתורה. אז מאיפה לומדים נשים שחייבות באכילת חמץ? אומרת הגמרא, כל הדרשה, כי כל דרשה. הכוונה היא כזאת, לגבי ככל אוכל מחמצת, נאמר ככל, ככל, הם כן דורשים. אומרת הגמרא, ורב אלעזר, אם הכל לרבות את הנשים, ככל לרבות את עירובו. הכוונה, אולי אני אגיד לך, שכל לרבות את הנשים, ככל בא לרבות את עירובו, ואז תגיד לי שתערובת לא רק יהיה לה, ורק יחרב קראת, כי נאמר ככל אוכל מחמצת, אז ככל בא לרבות את עירובו. וכי תאמה כי כל הרב אלעזר לא דורש, ואם תרצה להגיד לי לא, רב אלעזר כי כל לא דורש, והתעניין ערך הברית המפורשת שהוא דורש. כתוב שעור בל תקטירו, אין לי אלו, אסור להקטיר שעור רגבי המזבח, אין לי אלו כולו, מקצתו מיניים, אבל אולי חלק מהשעור, הכוונה פחות מקשיר, חצי זית, שזה לא הקטיר שלם, תנמוד לומר כל עירובו מיניים, מי אמר, אם יש תערובת חמץ, מי אמר שאסור להקטיר את זה רגבי המזבח, תנמוד לומר כי כל. בכל אופן, מה שמעת לדדריש כל רב לזר? הרי רב לזר סובר כל, כי רבנה לא סוברים כל. אז מי סובר כל זה רב לזר, וכדריש כי כל, הוא דורש גם כי כל. אז אם כן, אלי בדי רב לזר, למה אתה לא יכול להגיד שגם כן עירובו יתחייב כרת? אומרת הגמרא קשיא. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, בוא נראה את ההלכה. אוקיי, אנחנו נמצאים בדיני הסבא, בהסבא. אומרת הגמרא, תלמיד היושב לפני רבו, המלמד תורה, המלמדו תורה אסור לו להסב, דאפילו שאינו רבו מובהק, דהיינו שאין רוב חומתו ממנו, משום שלפני הרב מצווה לשבת באימה שמורה רבך כמורה שמיים. ואם יושב בהסבא נראה כנותן שרה לעצמו, ואף על פי שהסבא מצווה היא מכל מקום כבוד רבו, שהיא מצווה שכבוד תורה עדיפו. מכאן לומדים כבוד התירה, נכון? קוף. ועוד שחיוב כבוד רבו מדאורייתא ואילו מצוות הסבא היא מדרבנן לעשות דרך חירות. אם יושב לפני תמיד חם מופלג בדור, אף על פי שלא למד ממנו כלום, אסור לו להסב. למה? כי משום שגם עליו מוטלת יראתו. ורב שהוא מנהיג בעירו שהוא מכונה מרא דאתרא, דינו כתלמיד חכם מופלג בדור על עניין זה. אבל אם רבו נותן לו רשות להסב, אפילו אם הוא רבו מובהק, הרי זה מחויב להסב. והנה בדרך כמו שהביא בשם המערב, שגם כאשר רבו נותן לו רשות, אינו מחויב בהסבה, אלא שהרשות בידו להסב. כתוב ברור שכוון אותו דבר, והבך כתב כן הנה רבו מובהק, משום שיכול לומר שאף שהוא קיבל רשות, אין לו עזה להסב בפניו. אולי המשנה ברורה פסק כמסקנת הפרי חדש, שאם רבו נותן לו רשות, הוא מחויב בהסבה.
עכשיו, אם רבו נותן לו רשות להסב, אפילו אם הוא רבו מובא כיום חייב להסב, נחלקו הפוסקים באופן שתמיד יושב בפני רבו בשולחן נפרד. האם הוא, יש בזה זלזול בכבוד רבו? אם לא, על כן כתבו הפוסקים שבאופן זה טוב שיטול רשות מרבו ויסב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.